ערב טוב, לפני שנתחיל עם התוכנית, הבטחתי להתייחס למאמר של קלמן ליבסקינד, שבו תקף בחריפות ובשומות גנאי עיתונאים בימין וגם אותי. אני מבטיח להיות בהתייחסות שתכף תשמעו ענייני. סיפור המעשה מתחיל עם סדרת התחקירים שקלמן עשה על בית המשפט העליון, ובהם הראה את ניגודי העניינים ואת ההתנהלות הבעייתית של חלק משופטי העליון. ואז, לפני כשבוע, אחרי כל המאמרים האלו, הוא קרא לנתניהו ללכת. בשם מה? בשם אחדות ישראל. תומכי ימין רבים התפלו על המסקנה הזאת של קלמן, לאור מה שהוא כתב על בית המשפט ומה שהוא חשף עליו. אם כבר, הוא היה צריך לקרוא לחיות, נשיאת העליון להתפטר. בצירוף מקרים ממש מעניין, באותו זמן, עוד מספר עיתונאים בציונות הדתית גם קראו לנתניהו להתפטר. תומכי הימין התפלו על התזמון של מספר כתבים שכתבו את אותו הדבר כמעט ממש נגד נתניהו. ולכן החל גל ביקורת לגיטימי בשאלה מה קרה לקלמן ולחלק מעיתוני הציונית הדתית ומדוע זו המסקנה שלהם. היה גם מי שזכר שבעבר קלמן כתב שמטופש לעיתון שרודפים אחרי נתניהו. תקשיבו טוב, אני חוזר על זה. קלמן כתב שמטופש לעיתון שרודפים אחרי בנימין נתניהו. לפחות את המשפט הזה הוא יתקן, חשבו המבקרים של קלמן, אבל גם לא לשנות את המשפט הזה. כאילו לא מדנו כלום מהתחקירים על בית המשפט. ועוד בסוף לקרוא לנתניהו ללכת, זה היה עבור חלק מתומכי הימין יותר מדי. פשוט לא הגיוני. האם מותר לקלמן לבקר את נתניהו? בוודאי. האם מותר לבקר את קלמן על דבריו ועל התזמון שלהם? כנראה שלא לכולם זה ברור שכן. אני כתבתי נגד נתניהו השנה הרבה יותר מקלמן, וגם לעתים ספגתי ביקורת על זה. זה לא היה נעים, אבל המשכתי הלאה. אבל קלמן, הוא לא מסוגל לקבל ביקורת. ואז הוא פותח במתקפה מכוערת ומלאת בוז וזלזול אמיתי. אומרים שאדם ניכר בכיסו כוסו וכעסו, ואז רואים את רסיסי האמת שיוצאים ממנו. מצער לראות מה יצא מקלמן בכעס שלו. כך כתב על אותם שומרי מסורת קלמן ליבסקינד, זרם אחור. בזרם הזה התפתחה פרקטיקה של בטלה. זרם שרוכש בוז עמוק לכל מה שהמילה העיתונות מסמלת. זרם שאין לו עניין בנתונים ובעובדות, וכו' וכו' וכו'. מדוע קלמן, שמעביר ביקורת על כל דבר שזז, אינו מסוגל לקבל ביקורת מאנשי המחנה שלו, ובמקום זה מרסס אותם אחר כך בבוז קוטעומי? אני באמת אומר לכם, הייתי בהלם, אין לי מושג. אבל בואו נמשיך בעניין עצמו. אחרי הטור של קלמן, עם המסקנה המוזרה לגבי נתניהו בשבוע שעבר, לא אמרתי מילה. למען האמת, זה גם לא עניין אותי. אז קלמן אמר, אני מכיר כבר את הטיקיטקה של עלי התנה בימין. כותבים משהו שנראה קצת ימני, או נגד בתי המשפט, וופ! צריכים להזין ישר בביקורת על נתניהו, כדי שהשמאל יהיה מבסוט. וככה יקראו להם עיתונאים. בזה אין שום דבר חדש. אבל אחרי מספר ימים, סיפרתי בתוכנית שלי, שמנדלבליט נפגש עם עיתונאים מהציונות הדתית, ואני עומד על זה, מנדלבליט נפגש עם עיתונאים מהציונות הדתית, ושאלתי האם זה השפיע על חלק מאותם אנשים שכתבו את התיאורים שלהם נגד ראש הממשלה. כמו כן סיפרתי שגם לי הציעו פגישה כזאת. אני סרבתי. למחרת, היו כאלה שעיררו על מה שסיפרתי, ואז כנרת בראשי, באמת ביוזמתה, הטילה פצצה. היא אמרה שממקורותיה היא יודעת שהילד שקד ניסתה לארגן לי פגישה עם מנדלבליט, אחרי שזה האחרון אמר שהוא ישמח לפגוש אותי, ואני סרבתי. ועוד הוסיפה כנרת, שהניסיון של שקד לארגן פגישות עם מנדלבליט, סליחה, לא היה רק איתי, הוא היה עם עוד עיתונאים. בום! מה אומרת פה בעצם כנרת? שיש לנו יועץ משפטי שהוא פעיל פוליטי, שמשתף פעולה עם שחקנים, שמטרתם הפוליטית היא להפיל את נתניהו. זה הסיפור פה. מדוע בחר קלמן לא לענות כן או לא לשאלה של כנרת, האם הוא נפגש עם מנדלבליט או לא? מאיפה שיגעון הגדלות הזה לא לענות? מה הבעיה להגיד, אני לא הייתי מאלה שנפגשו? מה הסיפור? מדוע בחר קלמן במאמר האחרון שלו להאמין למשרד המשפטים שטען שלא הייתה בקשה כזו ולא לכנרת שאומרת שאכן הייתה? תאמינו לי, אין לי מושג. מדוע גם בחר קלמן לשקר ולומר עוד בכותרת שלא היה תדרוך מסתורי של מנדלבליט, וכן היה תדרוך, גם זה לא מובן לי. כי הרי היה תדרוך ועודך, והוא נמשך על זמן. רק לא היה ברור אם קלמן השתתף בו או לא,
וקלמן לא עלה למי ששאל אותו. בואו נמשיך הלאה. אחרי שהיו כאלה שטענו שאין שום בעיה להיפגש עם מקורות, כולל מנדלבליט, תראו מה צייצתי. הסיפור אינו הפגישה עם מקורות. איש לא שולל את זה. הסיפור הוא על יועמ"ש שתפר, שפוחד כעת מהמשפט של נתניהו, ורוצה שהוא יפרוש. ולכן חבר לפוליטיקאים אנטי ביבי, וביחד הם ניסו להפעיל את האג'נדה האנטי ביבי. ולצערי, חלקם כך עשו, מכאן שיש לנו יועמ"ש פוליטי שצריך לעוף. שימו לב, מנדלבליט, לא קלמן, אפילו לא עיתוני הציונות הדתית, הם לא הסיפור. מנדלבליט, עוד צייצתי, הערב אספר לכם איזו דמות ציבורית מפתיעה, דוחפת ונותנת רוח גבית לפרסומים ולסיפורים נגד שופטי העליון. כלומר, הבהרתי היטב שאני מכוון למעשיו הפסולים של מנדלבליט. ובאמת שעיתונאי כזה או אחר, בציונות הדתית או לא, כולל קלמן. חבר'ה, האמת, הוא לא ממש מעניין אותי. כי העיתונאי, אפילו לא קלמן, הוא לא הסיפור. מנדלבליט הוא הסיפור. אבל קלמן התעקש להפוך את עצמו לסיפור. כי האגו של קלמן גדול. מה זה גדול? ענק. עכשיו בואו נדבר רגע על עיתונות, וננסה להבין מהו סיפור, וכמה חשוב ההקשר שלו, ובאמצעות זה אני רוצה להשתמש במשל. אני אוהב משלים. המשל הוא על קבוצת הפיל, העז והנמלה. כדי להבין מהו סיפור ואיך עיתונאים עובדים באופן עקרוני, אפשר לחלק את העיתונים לשלוש קבוצות. קבוצת הנמלה, קבוצת העז וקבוצת הפיל. כן, אמרנו את זה כבר, חזרנו. העיתונאים בקבוצת הנמלה באים עם אג'נדה. מה שקורה במציאות פחות מעניין אותם. מה שמעניין אותם זה לקדם את הדעות שלהם. קחו למשל את רביב דרוקר, שהוא חבר קלאסי בקבוצת הנמלה. הוא שונא את נתניהו, אז הוא ייקח כל סיפור, אפילו קטן כזה כמו נמלה, ויעשה ממנו פיל. למשל, גלידת פיסטוק, הוא יפתח עם זה את החדשות. למה? כדי לקדם את האג'נדה שלו. זה קבוצת הנמלה. אם תשאלו חברים בקבוצת הנמלה, כמה זה אחד ועוד אחד, הם יענו כמה שבא לי. כי מה שחשוב להם, זו המטרה שהם רוצים לקדם. הקבוצה השנייה זו קבוצת הפיל. מדובר בחבורה אידיאליסטית, שזועקת, תפסיקו למרוח אותנו בשטויות. בואו נדבר על הפיל שבחדר. וגם אם לא רואים את כולו, מספיק להם מקטע אחד של פיל, כמו של ארכיאולוגים, אתם יודעים שאני ארכיאולוג, מספיק מקטע אחד של בניין כדי לשחזר את הבניין, או להבדיל לפנטולוגים. מספיקה עצם אחת כדי לשחזר חיה שלמה. דוגמה לחברים בקבוצה הזאת הם אבישי בן חיים, או אראל סגל. הם לא נורא גאים להיות עיתונאים. אבישי בן חיים אפילו אומר את זה במפורש, שהוא הרבה יותר מעיתונאי. הם עסוקים בתיקונו של עולם, מתוך השאלה מה לא בסדר פה, ומתוך זה הם חוצבים ראיות והוכחות למקטע של המציאות אותו הם ראו. הם לא מחכים לאף אחד. חברים בקבוצה הזאת, שאני מקווה שאני ראוי להימנות איתה, הם הסיכוי לשינוי אמיתי פה. הקבוצה השלישית זו קבוצת העז. חברי הקבוצה ובניהם קלמן מצטיינים בעיוורון רב למה שקורה בתוך החדר שבו הם חיים. את חברי הקבוצה הזאת בקלות מסיחים מהסיפורים האמיתיים באמצעות זריקת עז, או במילים אחרות, ספין. זורקים לכבונם ספין או עז, ואז הם מאושרים, הם בודקים את העז. ארבע רגליים, כן. שתי קרניים, כן. מצליבים מקורות, מודדים ומכריזים, יש לנו עז. איזו תחקיר, איזו רמה, ממש בדיקה מדוקדקת. אלוף קלמן. קחו לדוגמה את פרשת גלנט, שקלמן חשף, שכולם מפעים עליו, שהיא כמובן עז קלאסית, אבל תקשיבו פה טוב. הרי מה היה לנו פה? במדינת ישראל המתוקנת, התאורה, שכולה בסדר גמור. ואל תגידו את השם ליד בן ארי, שראיתם איך הגיבו לה, כדי שלא נצחק. מישהו הדליף לקלמן, שלגלנט יש חריגת בנייה. מה עושה חבר בקבוצת העז? בודק מיד את ההדלפה. מצליב, מאמת, שכן יש חריגה, והנה מינויו של גלנט נמנע. וקלמן עיתונאי ענק, הוא מנע את מינויו של גלנט, נכון? לא נכון. כי הסיפור האמיתי שהיה פה, זה שבכירים מאוד במטכ"ל ניסו למנוע את מינויו של קצין בכיר לתפקיד הרמטכ"ל. זה לא משנה מה אתם חושבים על גלנט. זה הסיפור. סוג של פוטש בצמרת מערכת הביטחון, אבל קלמן חוגג על חריגת הבנייה, תוך כדי זה שמישהו השתמש בו, כי מישהו הדליף לו את זה למטרותיו.
והצליח למנוע את מינוי גלנט. האם ראוי לפרסם? ברור. אבל ההקשר, ההקשר. אז כאן מה אני יכול לומר? מנעתי את מינוי גלנט. אני לא סתם עיתונאי. אני עיתונאי שפיל רמטכ"ל. כאילו זה איזה עוד כבוד, הפלתי רמטכ"ל, אבל פספסתי את הסיפור. אוקיי. זה שהוא שיתף פעולה באופן מביך עם הפוטש, האגו, חברים, האגו הוא שמדבר, ולהזזל השליחות והאמת העיתונאית. יש פיל בחדר, נתנו לקלמן זנב של פיל, וקלמן מודד ומצליב, הוא בודק ומאשר בכותרת ענק. יש לנו חבל קפיצה, תראו מה גיליתי בעבודה עיתונאית. את הפיל הוא לא רואה. אתם בטח חושבים שזו דוגמה יוצאת דופן, אז זהו שלא. בואו נדבר רגע על הטור האחרון של קלמן, שעסק בהתגללות על עיתוני הימין, כולל עליי, ערב יום כיפור. בטור של 3 עמודים, הוא נכנס בחבורה של עיתונאים מהימין, שהעזו לשאול מה קרה לו, ותוך כדי הוא מסביר שהוא לא נפגש עם מנדלבליט. אוקיי, הוא גם מכחיש שהיה תדרוך של מנדלבליט, אבל הוא בכך לא אומר את האמת. הוא גם אומר שאיש לא שאל אותו לפני אם הוא נפגש עם מנדלבליט, וגם זו לא אמת, כי שוב, כנרת בראשי שאלה אותו אם הייתה פגישה כזאת, אבל לקלמן לא היה ראוי לענות לה, אז הוא לא השיב לה. כלומר, שוב קלמן מתעסק באגו שלו, ובחוצפה של אלו שהעזו לשאול שאלות על המסקנה המוזרה שלו, תודו, לאור התורים שהוא בעצמו כתב, שהבעיה בערכת המשפט, אז למה ביבי שילך, למה? אבל בסדר, זכותו, זכותו. במקום לענות בפשטות, הוא ממש עשה הכל כדי להיות בלב העניין. אבל מה הפיל פה, אם לא הסיפור שלו עיתונאים? מה הסיפור הגדול חוץ מקלמן, באמת בנושא הזה, ששוב קלמן מפספס? הפיל הוא הראיה שניתנת לטענה של נתניהו, שהיועץ המשפטי מנדלבליט הוא פעיל פוליטי. כי לתפירות וניגודי עניינים ולשקרים של מנדלבליט התרגלנו. אנחנו מכירים את הטיעון הזה. אבל להוכחה שהוא פעיל פוליטית בחברה לפוליטיקאים ובארגון פגישות עם עיתונאים לשם העברת מסר משותף לו ולהם, זה חידוש, חידוש ענק אפילו. בכל מדינה זה היה מריד את הסיפים, תמות הסיפים, אבל פה, קלמן, זה לא סיפור עיתונאי מעניין? לי נראה שכן. וזה סיפור שבשני טלפונים אפשר להשיג ולאמת. אבל הסיפור הזה הוא לא היה חלק מהעז שזרקו לקלמן שחי על ההדלפות ולא לפתוח את העיניים. אז למה שקלמן ירים עם תרושו וישאל שאלה, מה עם המהות? מה זה אומר? מה אנחנו לומדים מפה? את קלמן זה פשוט לא מעניין. אז שוב, יש לכם דוגמה במה קלמן מתעסק ומה באמת חשוב. ואיך במעשיו הוא מסייע עם כל המדידות האלה והצלבות להסתיר את האמת. ולכן לא כועסים עליו בתאגיד, הם עפים עליו. ותאמינו לי, זה לא בגלל שהוא עיתונאי טוב. אתם לא מאמינים לי? אולי אתם תצירו להסביר את החיבוק שקלמן מקבל מכל השמאל, כולל דובר משרד המשפטים והאתר הרשמי של פרקליטות המדינה. הם כל כך נבלו מהתחקירים שלו, שהם מחבקים אותו ומעללים אותו. כי גם שם הם יודעים שקלמן שייך לקבוצת העז, שמחכה להדלפות מבעלי אינטרסים, ואז הוא, כדובר מיומן, יאמת ויפרסם ויצליב, ולא ישאל את כל השאלות הקשות. הוא תמיד יפרסם את העז שבאמת שולחים לו, ולא את מה שבאמת מאיים על המערכת. וככה, חברים, לא יהיה שינוי. קלמן אף פעם לא יקום בבוקר וישאל מה מקולקל פה בכל כך הרבה תחומים, ויצא למסע מפרך. רוצה לספר לכם, אריאל סגל כל לילה יושב, לילות רבים, ומנסה למצוא תימוכים לרעיונות ולמציאות שהוא רואה. הוא לא מחכה להדלפות, כי הוא בא באמת לשנות ולעשות תיקונו של עולם. אני מקווה שאתם מבינים את ההבדלים, את ההבדל. כדי להילחם בהגמוניה, זה לא יספיק לתקן התנהגות כמו של קלמן. ולכן רק עיתונאים מקבוצת העז, בדרך כלל, הם אלו שיכולים להשתלב בכלי התקשורת של ההגמוניה. הם מתרכזים בתפל ולא בעיקר, העיקר האגו שלהם. חברי אבישי בן חיים אומר שההגמוניה אינה מודעת להגמוניותה. אני לא מסכים איתו. אני חושב שההגמוניה מודעת להגמוניותה. אבל הזהירות של עלי התאנה הימניים בתקשורת כדוגמת קלמן מעידים שהם בהחלט מודעים להגמוניות הזאת ונזרים. טיקי, טקה, זוכרים? אורי ארבך, זיכרונו לברכה, אמר, הטובים לתקשורת. הוא לא אמר הטובים לעיתונות, כי אולי גם הוא ידע והבין
שרק כוחות נוספים ואידיאליסטים יוכלו לשנות את מאזן הכוחות ואת העוול המתמשך בין ימין לשמאל, דתיים חילונים, חרדים לעומת שאר האוכלוסייה. לא פקידים שמודדים עיזים מטעם. אבל הכוחות הנוספים הללו שהצטרפו לתקשורת מאיימים על קלמן ועל מעמדו המיוחד כעלי טענה שקיבל את תפקידו רק כי הוא לכאורה נציג של הזרם המקופח, המסורתי, הימני הדתי. ובמקום להתנהג ככזה מתוך יושרה ואמת, הוא בוחר עוד לבזות את אלו שתמכו בו כל כך. וזה כולל גם את מקומות העבודה שלו בעבר, כולל ערוץ 20 וגלי ישראל שהוא ביקר אותם. אז קלמן ימשיך למדוד עיזים, ואנשים יגידו, וואו, איזו עיזים יפות, איזו מדידה מדויקת. אבל אנחנו נמשיך להיאבק לשינוי המציאות, להביא צדק ושוויון וזכויות לכולם. רצינו לגדל עיתונאים שמשנים, גידלנו משרתים. חזרתם אלינו, אני מקווה שהבנתם, הייתי קצת נרגש, בכל אופן זה נאום ארוך, וקצת כחכחתי, לא היה לי פה מים. אני רוצה להקריא לכם קודם כל את התגובה של חברת הכנסת איילת שקד. תגובת חברת הכנסת איילת שקד, בניגוד לפייק ניוז שמופץ בימים האחרונים, חברת הכנסת שקד מעולם לא סידרה לקלמן ליבסקינד, חגי סגלו לעקיבא נוביק פגישה עם מנדלבליט, חברת הכנסת שקד מעולם לא שוחחה איתם על הנושא, או עם מנדלבליט, מדובר בשקר מוחלט. אוקיי, 100%. חברת הכנסת שקד, ערב טוב כמעט אמרתי חבר כנסת, מיכאל דבורין. אהלן, ערב טוב. בוא תגיד תגובה שלך, קודם כל, שאתה רואה את המאמר של קלמן ביום שישי, אתה מופתע, אתה עמום, אתה אומר סבבה, איך אתה מגיב? תראה, בוא נתחיל מזה שאת המאמר הראשון, דווקא בחרתי, זה שבו הוא קרא לנתניהו ללכת, בחרתי לא לבקר. זאת אומרת, זו דעה, אני גם מכיר את הדעה, מי שעקב אחרי קלמן גם ב-2017, זוכר שאיך שהתחיל, הוא כבר התחיל לשאול שאלות על נתניהו, על כשירותו, אתה זוכר את זה. גם אז היה איזה גל, אנשים כבר לא זוכרים, ב-2017, לפני ההמלצות, משהו כזה. אז לכן לא הופתעתי שבסופו של יום עיתונאים, קצת מהציונות הדתית, מסוג מסוים, כן, מתעייפים ראשונים בעלייה הזאת למעלה. מה שהפתיע ומה שהכזב אותי מאוד, היה אותו טור שני שהתייחסת אליו פה בעריכות, וזה לדעתי היה א', לא חכם, ב', מאוד מאוד נמוך, ואני מאוד מאוד מצטער שקלמן ירד למקומות האלה. מותר היה לשאול את השאלות, אפשר היה שקלמן ישיב בקצרה, בטוויטר, בפייסבוק, לא נפגשתי, זה מסקנה שלי וכו', כל דבר. אבל העובדה שהוא הפך את זה לאיזה מין, השוויתי את זה בטוויטר לפרק החתונה האדומה, לא יודע אם אתה מכיר, משחקי הכס, כן. ששם כולם מתים, כן? אז הוא עשה מין ירי צרור רוחב. ומה הוא מצפה שיקרה מחר? מחר עוד פעם יהיה לו תחקיר. מי מהדהד לו את התחקירים? איתי רום ורביב דרוקר, אביעד גליקמן. ראיתי שרביב דרוקר הצטרף לקלמן ראיתי. לא כולם... רק אביב דרוקר, השמאל, אף עליו, תשמע. כן, ריקלין, כולם באו. חברות ויש גדולה. גם כאלה, ויש גם את אלה שלא הספיק להם, שאלו אותו, אבל מה עם הראל סגל, חברך? נכון. מדוע עליו לא כתבת ואחרים וכו'. אבל בסופו של דבר, תראה, כשאתה מחובק על ידי הצד השני, לפחות בשבילי, זה תמיד איתות, ואני מניח שגם שחרר ריקלין. כשהצד השני מתחיל באמצע מלחמה, באמצע קרב דעות שלא היה כמו, שהולך ומתחדד, כשהצד השני מחבק אותך אל זרועותיו, סימן שעשית משהו לא בסדר. והמשהו הזה זה איזה סוג של חצייה של קו, שאסור היה לקלמן לעבור, ואתה צודק בהחלט, אני חושב, שזה נבע מאיזה פגיעה באגו, ובסוף הכל אישי, כן, למרות שמשתדלים שלא, וחבל מאוד שקלמן הלך לשם, כי יהיה לזה נזק, יש לזה כבר נזק. ואתה שואל את עצמך, האם אחרי שקלמן הרים את הלהבות, האם צריך להוריד אותם, או להפך, צריך לבוא ולשים קו. ולהגיד, מי שמתנהל בצורה הזאת, אז אנחנו נדע... מה אתה אומר? וזו התלבטות. אני אומר שטוב שכולם יודעים ומבינים, כי בסופו של דבר זה לא ויכוח על אגו ביני לבין קלמן, יש פה גישות שונות בתקשורת הישראלית. זה לא אגו. יש פה גישות שונות, זה חשוב שאנשים ידעו הכול. זה לא אגו, אתה גם צודק, כי אנחנו הימין בעבודה סיזיפית, בחשיפה אחרי חשיפה, בעקב בצד אגודל, פרשת בן ארי, פרשת מנדבלי, תצירים כוזבים, אתה יודע, לבנה אחרי לבנה, כמו איזה ארכיאולוג, אנחנו מגרדים פה כל אבן ואבן, ואז בשיא המאמץ, ושחלק ממנו ואז, של קלמן. ואז ביבי לך הביתה. ביבי לך הביתה. רגע, אנחנו נצא לפרסומות סיפור. רגע, ואנחנו תכף נחזור לדבורין המצוין, אל תלכו לשום מקום, יש לנו עוד.
ליטל שמש, בנימין נתניהו נותן נאום באום שלך. כן, בואו פשוט ישירות נעבור אליו ונתרגם תוך כדי. Israel more than half a century ago. Of course, these demands along with many others are complete non-starters for any responsible Israeli government. Yet for years, many in the international community have tried to appease these absurd Palestinian demands. And as a result, they've wasted time to try to advance an illusion that won't happen instead of working for a realistic solution that could happen. Thankfully, President Trump chose a different path to peace. A path anchored in reality. He recognized Jerusalem as Israel's capital. He recognized Israel's sovereignty over the Golan Heights. And he put forward a realistic peace plan that recognizes Israel's right, addresses Israel's security needs, and provides the Palestinians with a dignified, realistic path forward if they make peace with Israel. The critics argued that each of these steps by President Trump would kill the chances for peace. Well, they were wrong. Dead wrong. Those steps advanced peace. כולם חשבו שהצעדים של הנשיא טראמפ יהרגו את הסיכויים לשלום, אבל ההפך הוא הנכון, הם הגבירו את הסיכויים לשלום. Between Israel and the Palestinians less likely, it will make peace between Israelis and Palestinians more likely. Palestinian leaders will increasingly realize that they no longer have a veto over peace and progress in our region. And hopefully, those leaders will ultimately decide to make peace with the Jewish state. המנהיגים האלה החליטו לעשות שלום בסופו של דבר עם המדינה היהודית. I will be willing to negotiate on the basis of the Trump plan to end our conflict with the Palestinians once and for all. Ladies and gentlemen, Israel and states across the Arab world not only stand together in advancing peace, we stand together in confronting the greatest enemy of peace in the Middle East, Iran. ישראל והמדינות ברחבי העולם הערבי ניצבות יחד לא רק בקידום השלום, אנחנו ניצבים יחד בהתמודדות מול האויב הגדול ביותר של השלום במזרח התיכון, איראן. And of course, Lebanon. We all saw the terrible explosion at Beirut port last month. איראן בכוונה תוקפת את שכונותיה שוב ושוב ואת שליחי הטרור שלה. כולנו ראינו את הפיצוץ הנורא בנמל ביירות בחודש שעבר. 200 אנשים קיפחו את חייהם, אלפים נפצעו ורבע מיליון בני אדם נעשו חסרי בית. זאת שכונת ג'נח בביירות, היא צמודה לנמל התעופה הבינלאומי. וכאן מחזיק חיזבאללה מחסן נשק סודי. המחסן הזה ממוקם בסמוך לחברת גז, אלה מחלי גז בדיוק כאן. מטרים ספורים מתחנת דלק ו-50 מטרים מחברת גז. אתם יכולים לראות כאן מרכזי מגורים אזרחיים ובתים אזרחיים. So I want to show you the entrance to Hezbollah's missile factory because that's what it is. It's right here. אני רוצה להראות לכם את הכניסה למפעל הטילים של חיזבאללה, כי זה מה שזה. זו חברת הגז וכאן מחסן הטילים הנפיץ. You've got to act now. You've got to protest this. Because if this thing explodes, it's another tragedy. I say to the people of Lebanon, אני אומר לתושבי שכונת ג'נח, עליכם לפעול כעת, עליכם למחות נגד זה, משום שאם המחסן הזה יתפוצץ, תהיה פה טרגדיה נוספת. ולאזרחי לבנון אני אומר, לישראל אין שום כוונה לפגוע בכם, אבל לאיראן יש. איראן וחיזבאללה בכוונה שמו אתכם ואת המשפחות שלכם בסכנה חמורה. And that is why the international community must insist that Hezbollah stop using Lebanon and Lebanese civilians as human shields. הקהילה הבינלאומית צריכה לדרוש שלבנון וחיזבאללה יפסיקו להשתמש באזרחים שלהם כמגנים אנושיים. We must stand up to Iran, and President Trump deserves praise for doing exactly that. First and foremost, I commend President Trump for withdrawing from the flawed nuclear deal with Iran. כולנו צריכים לעמוד מול איראן, והנשיא טראמפ ראוי למלוא הערכה על זה שעשה בדיוק כך. בראש ובראשונה אני משבח את הנשיא טראמפ על שנסוג מהסכם הגרעין הכושל עם איראן. Lock Iran's path to the bomb. It actually paved its way to it. I oppose it because the deal's restrictions on Iran's nuclear program were only temporary and were in no way tied
to Iran's change of behavior. ב-2015 הייתי היחיד מבין מנהיגי העולם שהתנגד להסכם הגרעין המביש שנעשה עם איראן. התנגדתי לו משום שלא רק שהוא לא בלם את דרכה של איראן אל הפצצה, הוא למעשה סלל אותה. התנגדתי להסכם משום שההגבלות על תוכנית הגרעין של איראן היו זמניות בלבד ולא הותנו בצורה כלשהי בשינוי בהתנהגותה של איראן. עכשיו איראן הפרה אפילו את ההגבלות הזמניות. The one secret nuclear archive Israel's agents obtained from the heart of Tehran proves that beyond a shadow of a doubt. אין עוררין על כך שאיראן מנסה להשיג נשק גרעיני. ארכיון הגרעין של איראן שסוכנים ישראלים הצליחו לשים עליו את ידיהם בלב טהרן מוכיח זאת מעבר לכל ספק. But in the face of Iran's brazen violations, in the face of the irrefutable evidence of the nuclear archive, the Security Council has done well. Absolutely nothing. And whether to the failed nuclear deal, the Security Council also מועצת הביטחון לא נקפה אצבע מול ההפרות הבוטות של איראן ומול הראיות המוצקות שבארכיון הגרעין. מועצת הביטחון המחויבת להסכם הגרעין הכושל עדיין מסרבת לראות את מה שהיה ברור לכל מי שמבין משהו על המזרח התיכון. The leading powers of the world opened the door of a tiger's cage, and then they simply hope for the best. But instead, exactly as I warned 5 years ago, we who live in the Middle East are suffering the consequences of that irresponsible deal. במקום לבלום את תוקפנותה של איראן, הסכם הגרעין תדלק אותה ומימן אותה. מעצמות העולם פתחו את דלתו של כלוב הנמר ואז פשוט קיוו לטוב. אולם בדיוק כפי שהזהרתי לפני 5 שנים, אנחנו, האנשים שחיים במזרח התיכון, סובלים מההשלכות של ההסכם המופקר הזה. איראן עשירה יותר ומועצמת יותר, השתמשה במיליארדים שהוזרמו לתוך קופת המדינה כדי להמריץ את מסע הקטל והכיבוש שלה ברחבי האזור. When the Security Council refused to extend an arms embargo on Iran, the United States snapped back the sanctions. בחודש שעבר, כשמועצת הביטחון סירבה להאריך את אמברגו הנשק על איראן, ארצות הברית הפעילה מחדש את מנגנון הסנקציות. are together urging tough action on Iran. בעוד מועצת הביטחון חלוקה, אנחנו באזור מאוחדים, ערבים וישראלים כאחד, קוראים לפעול בחריפות נגד איראן. Stand with the United States against Iran's aggression. Stand with it and insist. ישראל קוראת לכל חברי מועצת הביטחון להתייצב לצידה של ארצות הברית אל מול התוקפנות האיראנית, לעמוד יחד איתה על כך שאיראן תשים קץ לתוכנית הגרעין שלה אחת ולתמיד, ולהתמודד יחד עם ארצות הברית עם הסכנה הגדולה ביותר לשלום באזורנו. Good news for Israel, good news for our Arab neighbors, and good news for the world, for all those who seek peace, security, and prosperity. כן, זה יהיה חדשות טובות לעולם, לכל מי ששוחר שלום. למעשה, כך נתניהו בנאומו. ליטל שמש, תודה רבה על התרגום המצוין. תודה לכם, שמעון. ששמעת. תודה. ערב טוב לפרופסור גדעון סער, מנהל המחלקה לניתוחי לב וחזה בבית חולים סורוקה. ערב מצוין. קודם כל, תודה רבה לך שהטרחת את עצמך ובאת אלינו. אנחנו רוצים לדבר איתך על הקורונה. אני אגיד לך, אני שמעתי היום את פרופסור סורקין, נדמה לי, ממעייני הישועה אומר שאנחנו מתמודדים עכשיו עם קורונה אחרת מהגל הראשון. הקורונה הזאת השנייה בישראל היא כמו הראשונה באירופה, יותר קשה, יותר מכבידה למערכות הנשימה, פוגעת בעוד איברים, אנחנו כל הזמן מופתעים. מה אתה אומר על זה? אני אומר שזה וירוס שאנחנו ממש לא מכירים אותו לגמרי, והוא מתעתע בנו. כמו כל וירוס, הוא בהחלט יכול לפתח מוטציות, והיום אנחנו מכירים כבר בסדר גודל של בין 8 ל-12 זנים שונים של אותו וירוס. רגע, רגע, יש בין 8 ל-12 זנים שונים של קורונה? כן, בהחלט. אני לא, מיכאל, הכרת את זה כזה דבר? לא, לא הכרתי. כמו שיש זנים שונים של שפעת, אנחנו מתחסנים כנגד 3 זנים, כנגד 4 זנים. הווירוסים האלה יש להם בהחלט נטייה להשתנות. וכמובן, גם סוג התחלואה הוא שונה. אני חושב ש... אם אנחנו מסתכלים דווקא על ישראל, אני חושב שמה שקרה זה שבין הגל הראשון לגל השני היוצרות התהפכו. זאת אומרת, בגל הראשון הציבור היה חרד, אבל מערכת הבריאות ידעה שהיא מסוגלת להתמודד עם זה. בגל השני קרה בדיוק הפוך. הציבור נכנס לשעננות, מערכת הבריאות מבינה, היא רואה את המספרים האלה שעולים בתור אקספוננציאלי, היא פחות או יותר מבינה מתי היא תגיע לאי ספיקה. הגל הראשון גם תיאטע בנו בזה שהוא לא הראה לכאורה תמותה עודפת.
שזה מה שתמיד מחפשים. אומרים, נכון. בוא תראה לי שיש תמותה עודפת. בגל השני יש, בוודאות יש לנו תמותה עודפת שבין רגע, 10... רגע, תן לי לשאול אותך על זה. כן. אוקיי, 10-12 אחוז. ואז אני אקרוא עוד מאמר, כי סתם מעניין אותה לקרוא מאמרים של כל מיני פרופסורים כמוך, שאומר ש-88 אחוז מחולי הקורונה שמתו, נפטרו מקורונה, היו ממילא נפטרים תוך חצי שנה. מכיר? מכיר, אוקיי. בהחלט, זו בהחלט שאלה. זאת אומרת, חולה סרטן סופני, לא עלינו. שחולה בקורונה, ונפטר. ממה הוא נפטר? הוא נפטר מהסרטן או שהוא נפטר מהקורונה? תגיד אתה. ולכן, לכן המדע צריך להיות תמותה בסך הכל. אם אנחנו ניקח את אוגוסט, ספטמבר, בשנה שעברה, ונראה כמה מתים היו לנו פר מיליון, ואנחנו ניקח את אוגוסט, ספטמבר, השנה, ואנחנו נשווה את זה, אנחנו נשאל את עצמנו, אוקיי, האם יש עלייה? ואם כן, מה השתנה? הדבר היחיד שהשתנה בעצם, זה הקורונה. זאת אומרת, אפשר לבוא ולהגיד שבדיוק עכשיו כולם הם אלה שנפלו בטעות מהקומה השישית. אבל זה לא כך. הדבר היחיד שהשתנה בעצם זה שאנחנו חווים כעת את הקורונה. ועם הקורונה אנחנו רואים תמותה עודפת מכל סיבה שהיא. וזה בעצם מבטל את השאלה אם הוא מת בגלל הקורונה. האם הנגיף יכול להיטות? צחקו עליי שאני אומר את זה, אבל האם הנגיף יכול לגלות איזו חולשה? כי התחושה היא שהמדע העולמי שמתעסק בקורונה, ככל שעובר הזמן, הוא יותר אומר כמה הוא לא יודע. האם אנחנו בכיוון של למצוא לו איזה... בחיבור בין הצוואר לגרון? אני חושב שאחת הבעיות עם הנגיף הזה, זה שא' אין לנו טיפול, וב' אין לנו חיסון. זאת אומרת, יש לנו טיפולים תומכים, וטיפולים שאנחנו חושבים שהם יעילים, ויש חיסון שאנחנו מקווים שאולי יהיה אפקטיבי בינואר אולי, אבל כרגע אנחנו מדברים על מחלה שאין לנו בה טיפול, להבדיל מאיידס למשל, שיש לנו שם טיפול. אין לנו חיסון, אבל יש לנו טיפול. פה אנחנו מדברים על נגיף שהוא חדש לנו, שהוא מאוד בעייתי, שיש לו פוטנציאל קטלני די מרשים. אתה לוקח ויטמין D? לא. אבץ? ויטמין C? תראה, אתה יכול... מסכה כפולה, הנה אמרו לי, תיקח מסכה כפולה. כן. כי אמרו לי שאם אתה לובש מסכה, גם אם אתה תדבק, זה יהיה, אני מקווה שלא, אתה תדבק בצורה יותר מינורית. אין ספק שמסכה זה דבר נורא חשוב, אין ספק שריחוק פיזי הוא דבר נורא חשוב, והדבר הכי חשוב זה להישמר, צריך נורא להיזהר. לא צריך להתקרב יותר מדי ללהבות האלה. אנחנו בעצם נמצאים באותו סביבה, אנחנו עובדים בבתי חולים, אנחנו אחראים למשל, אנחנו יחד עם צוותי הטיפול נמרץ, אחראי מקור הנושא של האקמו בחולים האלה. יש לכם בסורוקה מה שאתם צריכים? תראה, השאלה היא למה אתה מגדיר מה שאתם צריכים. אם אנחנו... הגידול האקספוננט הצפוי, אני חושב... למרות שיש כאלה שטוענים שעוד מעט יתיישר. גם כאלה יש טענות כאלה. אז בואו לא נדבר רק על סורוקה, בואו נדבר על מערכת הבריאות בכלל. כן. אני חושב שזה האישו בעצם, זה לא סורוקה. אני חושב שיש לנו, מערכת הבריאות שלנו היא טובה, היא אפילו מצוינת. אבל היא רזה נורא ומצומקת. זאת אומרת, זו מערכת שכולם משתמשים בביטוי הרעבה וכולי, אבל זאת מערכת שא' חיה על תקציבים מאוד זיהומים. יש פה איזה מין משהו שלא כל כך ברור, אבל אם אנחנו טיפה ניכנס לכלכלת בריאות, כולם מאוד מאושרים, שיש לנו מערכת בריאות טובה עם 7.6% מהתמ"ג. כשבגרמניה זה 11% ובארצות הברית זה אפילו 14%. אבל זה לא ממש נכון, כי אם אתה מסתכל על זה, אנחנו מתחזקים היום מערכת בריאות טובה על ידי זה שחלק די גדול מהאזרחים מוצאים money out of pocket. זאת אומרת, אם זה טיפולים פרטיים ואם זה ביטוחים... כלומר, זה יותר מהאחוז שנקבת בתמ"ג, כי אנחנו משלמים בוודאי, בעצמנו. בוודאי, ויש כאלה שאומרים שזה אפילו 30-40%. אני חושב שברמה אסטרטגית, אם אנחנו רוצים לדבר, אסור להסתכל על... מערכת הבריאות כמערכת שצריכה לספק לנו את הפתרון מהיום להיום או למחר בבוקר. מערכת בריאות צריכה להיות בקונספט, כמו מערכת הביטחון, כמו צבא. אתה לא בונה צבא לבטש, אתה בונה צבא ליום פקודה. מערכת הבריאות צריכה להיות בנויה ליום פקודה. היא לא יכולה להיות כזאת, זה כמו ילד שאתה שם אותו בבריכה של הגדולים, והוא הולך כשהמים מגיעים לו בין הפה לאף. מזן על הקסקס. בדיוק, על הקסקס. זה לא יכול להיות. מערכת בריאות צריכה להיות מסוגלת להתמודד עם מגפות, ועם מלחמות, ועם אסונות טבע, ועם הפיצוצים שאנחנו כרגע ראינו בלבנון ליד ביירות. כל הדברים האלה בהחלט יכולים לאיים עלינו, ומערכת בריאות טובה
צריכה שיהיה לה עורף מספיק חזק ורזרבות מספיק גדולות כדי להתמודד עם חירום. פרופסור גדעון סער, השכלת אותנו. תודה רבה ורק בריאות לכולנו. תודה רבה לך. דבורין, אל תלך. אני רוצה שתשאר, בואו נראה מה יהיה. אנחנו נצא לפרנסה, אל תלכו לשום מקום. תכף חוזרים. דבורי, מילה שלך על ההבדלים בין שני הגלים. סגרים, כל מי שמסתובב בחוץ רואה שהסגר הזה הוא צ'וקומוק דמיקולו לגמרי. זאת אומרת, כל המגזרים, כולם יוצאים לעבוד, הפרטים, הנה עורכי הדין. עם שוטרי תנועה שפתאום עושים פקקים, שאין לי מושג להם לשאת הפקקים. לא יודע, אין אכיפה, אין שום דבר. ההבדל המרכזי בין הסגר הראשון שהיה אפקטיבי לסגר השני שהוא בדיחה, וגם אתה רואה את המספרים, הוא אחד. בסגר הראשון השתמשו בתקנות לשעת חירום, הגבילו את בתי העסקים, אמרו עוד לא ייכנסו יותר מ-4, לא יותר מ-10. והפעם אין את זה. והפעם אין שום הגבלות. למה? כי זה עבר בחקיקה, כי המשפטנים השתלטו על הטיפול במגפה. אתה זוכר את העתירות לבגץ, בגץ אמר, זה לא חוקי, זה לא חוקי. התוצאה היא, אנשים אומרים, מה, נתניהו לא שולט. חבר'ה, זה שלטון המשפטנים, זה לא רק נתניהו, זה בכל דבר. כי נתניהו כשהיה לבד, הבין מה צריך לעשות כדי לעצור את המחלה, ועכשיו כשהוא כבול, יש לו בעיה, ולכולנו יש בעיה. ערב טוב לענת פרידמן קולס. קולס. כן, קולס, סמנכ"לית שיווק פיתוח משאבים, לקט ישראל. ערב טוב. כן, אנחנו עוסקים בעצם, עוסקים בביטחון תזונתי. מה זה לקט ישראל? אני אדבר בקצרה על שגרה, כן. ני בראש, כי הזמן שלנו מצומצם, תראי במכונת יריעה. בשגרה אנחנו בעצם ארגון הצלת המזון הגדול בישראל, אוספים עודפים טובים ומזינים של מזון, גם מהחקלאות והחקלאים הם התורמים הגדולים ביותר, מזון בריא, וגם ארוחות מבושלות, הסעדה מוסדית, בתי מלון, צבא, כל אלה תורמים לנו את העודפים, וזה מועבר באמצעות עמותות בכל הארץ הנזקקים. מעל 2 מיליון ארוחות, מעל 17... 2 מיליון ארוחות? 2 מיליון ארוחות. לשבוע, לחודש? בשנה. בשנה, אוקיי. לא יודע, יש בוקר צהריים ערב, אני יודע. נכון, נכון, נכון. ו17.5 מיליון טון של פירות וירקות מזינים, שאנחנו יודעים שזה הדבר הראשון שמוותרים עליהם. תגידי, מה, יש רעב בישראל? מה זה 2 מיליון מנות? חוסר ביטחון תזונתי. לכמה אנשים? אנחנו מחלקים מדי שבוע ל175,000 אנשים, כל שבוע, באמצעות 200 עמותות. 175,000? וואו. ועכשיו, סגר, קורונה, תחשוב מה זה עשה לנו. מה זה עשה לנו? מטורף, מי מממן אתכם? אנחנו רק במימון פילנתרופיה פרטית, קרנות בארץ ומחול, וזה דבר, מן הסתם, בתקופה הזאת של הקורונה, תוך לילה נסגרו לנו כל מקורות ההסעדה, בתי מלון, סיימו, ברור. אז התחלנו לרכוש, והרכישה עולה כסף. אז את בעצם אומרת שאתם צריכים תרומות. אני חייבת לומר דבר טוב. בתקופת הקורונה, הערבות ההדדית פרחה, התורמים תרמו, חברות התגייסו, אנשים פרטיים, קרנות, אבל סגר נוסף, ענת, אני צריך קודם כל כתובת שלך, כדי שקודם כל מישהו רואה אותנו ומצא, במקרה, חסר לו, יש לו ביטחון, חוסר ביטחון תזונתי, שידע לפנות, וגם מי שרוצה לתרום. כל מי שרוצה לתרום או לקבל עזרה, יכול לחפש בגוגל לקט ישראל. לקט ישראל. לקט ישראל, להתקשר למשרדים שלנו, אנחנו נשמח לקבל כל תרומה, כל עזרה, וכמובן לסייע לכל מי שאנחנו יכולים, כמו שסייענו כל תקופת הקורונה, ואנחנו ממשיכים... המדינה עוזרת לכם? המדינה עדיין לא עוזרת לנו. אולי תשקלו הדסטארט. נכון. עשינו הדסטארט, אנחנו יצאנו בקמפיין מקסים בתקופת הקורונה, נקרא ארוחה לשניים, של מצד אחד לרכוש ממסעדות, מצד שני להעביר את מה שאנחנו רוכשים לנזקקים, הצלנו ועזרנו גם וגם, אנחנו רכשנו ארוחות מבושלות מחברות הסעדה, מחברות קייטרינג, שהוציאו כבר את העבודים שלהם לחל"ת, ובזכות זה שאנחנו חזרנו ורכשנו מהם, זה חברות שתורמות לנו כל השנה, ובתקופת הקורונה אנחנו רכשנו מהם, הם החזירו 7 חברות קייטרינג, החזירו עובדים שיצאו לחל"ת לעבודה. יש בזה משהו דבורין, שאנחנו מתווכחים פה, אתה יודע, אני והוא וזה, 175,000 אנשים. ואתה יודע מה, ואתה יודע מה הדוחות אומרים לגבי כל המשבר עכשיו, מה שאנחנו קוראים בהגה שלנו, הנזקקים החדשים, כאלה שעבדו, וחצי שנה כבר לא עובדים, איבדו את הפרנסה, והם היום הנזקקים שלנו. הם פונים לרשויות, הם פונים לרווחה. נדמה לי שהמדינה צריכה לעזור לכם יותר, אבל תודה רבה לך, ענת פרידמן קולס. שיהיה גמר חתימה טובה, אפשר להגיד עד השנה רבה. חייל דבורין התותח, תודה רבה גם לך. תודה רבה לך, מרי קלין. חייבים לך יותר התייחסות, בהחלט מר דבורין.
בוא לא נשכח מנהגים. ברור, פה בדיוק. תודה רבה גם לכם שהייתם איתנו. אנחנו נפגש פה גם מחר. להתראות.